בעשן השחור, ראית? פתחת איזה סתימת דלק נראה לי. עכשיו הוא יעלה. רגע, לא, עוד פעם צריך לרדת ישר ולעשות שוב. בוא נעפה לו קובייה. קובייה, לא מעצמי. קובייה מהשוקולד. איפה? באיזה צמיד? בוא, אחורה. מהספר. עוד קצת. לא, הוא מחליק על הסלע. לא, לא נתפס על הסלע. הוא מחליק על הסלע. יאללה, לא הולך, אה? לאט לאט. אבן. תן לו קצת אחורה. אלו שהם כבר זרק, נלחמים שם. אולי מהצד הזה לא, מהצד הזה לא? איפה נגמר משהו? יעלה עם הגלגל הימני פה, ואז פה. תן לכל החזקים לעשות קודם. אולי לא חוזר על הצד הימני. עברנו את זה. כאשר נופל בין העיגול הזה לעיגול הזה. היינו פה גם, וזה היה